אנחנו אוחזים בפרק ל"ח עמוד נון בתניא. דיברנו בשיעור הקודם על זה שהקדוש ברוך הוא נתבע שיהיה בעולם עניין של מעשה, והמעשה הוא העיקר, מכיוון שהרצון האלוקי הוא דווקא בעניין של המעשה. לאידך, למרות שבעיקר העניין זה המעשה, אבל צריך גם עניין של כוונה, והכוונה של המצווה, למרות שמבחינה הלכתית איפה נדרש כוונה, בעיקר בפרשה ראשונה של קריאת שמע, בפסוק ראשון של קריאת שמע, אבל בעצם כל המצוות יש בהם גם דיבור וגם כוונה. החלק העיקרי זה העניין של המעשה. מדוע? כי הנשמה עצמה לא צריכה תיקון. כשהיא הייתה למעלה לא היה חסר כלום. היא ירדה כאן לעולם כדי לתקן את הגוף ונפש הבעמית. והתיקון של הגוף ונפש הבעמית זה בעיקר על ידי עניין של מעשה. מה שאין כאן על ידי עניין של מחשבה וכוונה, ממשיכים אור אלוקי בעיקר על הנשמה. אבל על החלק המעשי, איך האדם מברר את הגוף ואת נפש הבעמית, זה בעיקר על ידי עניין של מעשה. כלומר, מצוות שבמחשבה, מצוות שקשורות עם כוונת הלב, הם בעיקר מרוממים ומגבימים ומעצימים את הנפש האלוקית ואת הכוחות שלו. מה שאין כן עניין של מצוות מעשיות, הם מבררים את הגוף ואת הכוחות של הנפש החיונית. ומכיוון שתכלית הכוונה זה לברר את הגוף ונפש הבעמית, לכן המעשה הוא העיקר. אז אם אדם מכוון את הכוונות ולא עשה את המעשה בפועל, העיקר חסר מן הספר. האם אדם עשה את המעשה ולא כיוון את הכוונות, למרות שחסר דבר עיקרי, אבל כל פנים את המעשה בפועל הוא עשה. שלכן שאדם מדבר דברי תורה בפיו, שאדם אומר קריאת שמע בפה, המעשה הוא העיקר, על ידי זה הוא מברר את החלק הגשמי שלו, כי הנשמה באה לעולם לברר ולתקן את הנפש החיונית והגוף, שזה בעיקר על ידי עניין אותיות הדיבור ומצוות מעשיות. כשאדם מתבונן ומתעמק בדבר מסוים במחשבה, הוא גם מאמץ את כלי המוח. אבל עדיין זה לא ניכר כמו שאדם אומר משהו בפה. כשהוא אומר משהו בפה ועושה מעשה בפועל, זה ניכר ומתברר על ידי זה מציאות העולם הגשמית. זה היה תוכן הדברים שדיברנו בשיעור הקודם. לפי זה צריכים להבין לצד השני, מדוע חשוב כל כך העניין של הכוונה. אם נתווה הקדוש ברוך הוא דירה לעצמותו, וכפי שהערכנו בשיעור הקודם, שדווקא יש הגשמי שהוא מציאות גשמית, דווקא זה משלים את הכוונה העליונה, אז מדוע צריך את העניין של הכוונה? על זה הרב כאן עכשיו ממשיך ואומר, שתפילה או ברכה בלא כוונה הם כגוף בלא נשמה. מה הדימוי הזה שתפילה או ברכה זה כגוף ולא נשמה? זאת אומרת, כוונת המצוות זה לא רק איזה משהו שמוסיף, הוא תוסף על עניין המצווה. לכן לא יעלה על הדעת שיש גוף שלם, והגוף הזה הוא לא חי. אם זה גוף שהוא לא חי, למרות שהגוף הוא שלם, חסר דבר עיקרי שהוא לא חי. בוודאי שאם זה נשמה בלא גוף, אז זה דבר רוחני. זה דבר שלא קשור עם מציאות העולם. אבל המטרה היא שהגוף יהיה גם עם משהו נשמתי. פה צריכים להבין מדוע כל כך חשוב כוונת המצוות. עד כדי כך שאומרים שמצווה בלא כוונה, למרות שהעיקר זה דירה בתחתונים, אתה אומר שמצווה בלא כוונה זה כגוף ולא נשמה. כלומר, איפה פה הקו באמצע להבין את החשיבות של החלק המעשי, ולאידך להבין את החשיבות של הכוונה שהיא נחשבת כנשמה? מה תמון כאן בשאלה? הרי כל אחד מאיתנו מבין שנשמה ביחס לגוף, הנשמה זה הדבר העיקרי. לאידך בהלכה אתה אומר הפוך, שמצווה שנעשית במעשה בפועל יצאת ידי חובה. אם היה חסר בכוונה, לא קיימת את זה בהידור, אבל יצאת ידי חובה. הפוך, אם זה גוף בלי כוונה, אם זה גוף ולא נשמה, אז זה לא עלינו, זה גוף מת. אז מדוע בחלק הרוחני אתה אומר את הדימוי שהכוונה היא כנשמה, ומבחינה הלכתית אתה אומר בפועל אם קיימת, גם אם לא כיוונת את הדברים כל כך, אבל מכיוון שעשית את הדברים בפועל יצאת ידי חובה. יש לנו את הקו ההלכתי
שזה מתחבר, גם בהלכה אומרים מצוות אינן צריכות כוונה מצד אחד, ומצד שני מצוות צריכות כוונה, תלוי באיזה פרט. לדעת שהמצווה היא מצווה, צריך כוונה. לדעת שעל ידי המצווה אתה מתחבר עם בורא העולם, צריך. האם המצווה צריכה את כל הכוונות המבוארת בכל הספרים הקדושים, מה המשמעות של כל מצווה? אתה לא חייב את זה. אבל שיש את הכוונה, ושהכוונה היא יותר עמוקה, שאתה יותר מתכוון בדברים, יש כאן שמה. עלינו להדגיש נקודה חשובה. שאומרים מצווה צריכה כוונה, לא מתכוונים פה כרגע לפרטי הכוונות המבוארים בכתבי האריז"ל או בספרים הקדושים. הכוונה לומר פה שאתה תכוון את ליבך, שאתה תהיה מרוכז במצווה. חז"ל אומרים בלבד שיכוון את ליבו לשמיים. זה דבר שלא קשור עם איזה פרט אתה לומד במצווה. זה פשוט האדם צריך להיות מרוכז בדבר מסוים, מונח. זה שהוא לומד גם על פרטי המצווה, זה עוזר לו להתחבר עם משהו פרטי בגדר המצווה. אבל קודם שמדברים על כוונה, אנשים קצת מתבלבלים. יש מעשה, יש פירוש המילות, יש כוונת ליבו, ויש כוונות פרטיות שבכל מצווה. פשט רמז דרוש סוד. יש המעשה. יש אני אומר משהו, אני אומר משהו בפה, אני פשוט מתרגם מה אמרתי. יש אני מכוון את ליבי. מכוון את ליבי, כוונה לומר, ריכוז. אני מונח בזה. כל כולי מתרכז ומתעמק, כל כולי אני בתשומת לב מלאה. אני כרגע, כל כולי נמצא בתוך זה. שכתוב בתניה, בכוונה עצומה, אז אחד הפירושים בזה, שאדם יתעצם בריכוז עם מה שהוא עושה כרגע. בעברית פשוטה, הטלפון לא לידו, הוא לא מוסך משום דבר אחר, וכל כולו כרגע מרוכז בעניין, באופן איכותי ופנימי, כל כולו נמצא בתוך העניין. ולאחר מכן יש גם כוונות פרטיות. הכוונות הפרטיות ביחס להתכווננות, להיות בפוקוס מלא, בריכוז מלא, שאתה כל כולך נמצא בתוך העניין, החלק שאתה כל כולך נמצא בתוך העניין, יותר חשוב מהכוונות הפרטיות. כי לפעמים אדם חושב על איזה כוונה פרטית, ובעצם הוא כרגע לא כולו מרוכז בתוך העניין. הריכוז הפנימי שאתה נותן תשומת לב לדברים, זה הכוונה הפנימית, וזה נשמת הדברים. פה אנחנו עכשיו ניגע בחיבור הזה, להבין את התוספת החשובה של כוונת המצווה, שנמשלה לנשמה, בזמן שלכאורה המעשה הוא העיקר, הגוף זה העיקר. לפני זה צריך להגיד לחיים, יש לנו פה לחיים. יש הרבה כוונות בלחיים. אחת הכוונות בלחיים פשוט שיהיה חיים שמחים, מלאי חום. ידידינו גל, בעזרת השם, נוסע לאדמור הזקן השבוע, אז הוא נציג של כל התלמידים של השיעור, בעזרת השם. שיעור לנשמה שניר זלמן ברם אהרן אברום. סימון? סימון בן יעקב. לחיים, לחיים. מיכאל בן? אליהו בן יוד. אליהו בן? יוד. חיים. עומן. אנחנו אוחזים, בוא נקרא את זה בפנים. אנחנו אוחזים בנקודותיים, בעמוד נון, אחף על פי כן אמרו. שורה... שורה מתחילה במילה בשאר. יכולה לראות סיפור שבו בן אדם מכוון את ליבו לשמיים ולא מכוון את פירוש המילות. נכון, נכון. יש גם כזה מצב. חסר במעשה. חסר בעניין של המעשה. צריך את הכל, צריך את כל הפרטים. אבל בכלל שאומרים כוונה, דבר ראשון הכוונה אומר, תתכוון, תהיה כל כולך, תהיה מרוכז. הריכוזיות שלך והתשומת לב המרבית, לעשות את הדברים, אתה מקשיב למישהו. שאתה שומע אותו ושאתה מקשיב. שאתה מקשיב בקשב רב. הקשבתי, האזנתי אליו כל כולו בתוך העניין. זה לא הכוונה להרבה עירה? גם זה יכול להיות, אבל פה עוד לא אוחז בזה. פה הכוונה, אני אומר, פה מדבר דבר ראשון על הכיוון התרכזות. עכשיו, אתה מדבר על אהבה ועירה, אם אני כל כולי מכוון בתוך העניין, זה בא או כתוצאה מאהבה ועירה, או כאמצעי להגיע לאהבה ועירה. אתה לא יכול להגיע לאהבה ועירה אם אתה לא כל כך דבר ראשון מרוכז בתוך העניין. אתה לא יכול לאהוב מישהו, להירה ממישהו, שאתה רק מדקלם ומסביר את הפירוש המילות. כדי לאהוב מישהו, אתה צריך להתחבר עליו. אז אהבה ועירה זה תוצאה של התכווננות פנימית ולימוד של הדברים,
אתה מכוון את ליבך, ואתה לומד על הדברים, ואתה חושב על הדברים, ואז אתה כל כולך נהיה מרוכז. כל דבר, קודם אדם צריך להעמיד את עצמו, אתה מכוון לעניין, אתה כרגע, אתה נכנס לתוך העניין, עכשיו נראה, נלמד על זה, נחשוב על זה, ננגן בזה, כדי להיות מכונסים באופן פנימי יותר בתוך העניין. ביידיש דרר, להרגיש, להרגיש, ההרגשה מגיעה ברגע שאדם כל כולו מרוכז. חף על פי כן אמרו, תפילה או שער ברכה בלא כוונה, הן כגוף בלא נשמה. פירוש, כי כמו שכל הברואים שבעולם הזה שיש להם גוף ונשמה, שהם נפש כל חי ורוח כל בשר איש, ונשמת כל אשר רוח חיים באפיו, מכל בעלי חיים, כל הברואים שבעולם גם דומם וגם צומח, יש להם גוף ויש להם נשמה. גם לדומם וגם לצומח יש נשמה. סוג נשמה יותר פשוטה, אבל יש להם את זה. והשם מחיה את כולם ומהווה אותם מעין ליש תמיד, באור וחיות שמשפיע בהם. הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם, גם את הנשמה וגם את הגוף. היה ניתן לחשוב שהקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה ואת החיות, אבל הגוף בעצמו מקבל את החיות על ידי הנשמה. אבל זה לא מדויק. שימו לב, לגוף יש חיות אלוקית בפני עצמה. לא רק הנשמה מחיה את הגוף, אלא לגוף יש חיות אלוקית ישירה. ראיה לדבר, שאדם עוזב את העולם, אם החיות שלו הייתה רק מנשמתו, הגוף היה צריך להיות לחזור להיות עין ואפס. זה שהגוף עדיין נשאר, הקדוש ברוך הוא מחיה את הגוף באופן ישיר. יש חיות לגוף כגוף, כדומם. ומלבד זאת, נכון, נכון, אבל לאבן בתור אבן יש חיות אלוקית ישירה מהקדוש ברוך הוא, ולגוף בתור גוף יש חיות אלוקית ישירה מהקדוש ברוך הוא. גם הגוף, שגם הגוף החומרי, אפילו אבנים ואפר הדומה ממש, יש בו אור וחיות ממנו יתברך. לכלי הזה שנקרא גוף, כמו שלדומם יש חיות, גם לגוף ודאי יש חיות. מה גורם את הנשמה היא פועלת בגוף? שהגוף לא יהיה כדומם, אלא שהגוף יהיה מהרר, מרגיש, חי, אוכל, שותה. זאת אומרת, עכשיו שאנחנו מסתכלים על הגוף כגוף ועל הנשמה בגוף, אתה מבין את הריחוק הערך? זה גוף שנמצא וחי. זה גוף שחי, מתנונע ומתקדם. בנמשל, שאתה מקיים מצווה כהלכתה, בחלק הטכני, זה כמו גוף שלם שיש בו חיות. אבל ברגע שאתה גם, היה לך כוונה במצווה, אז המצווה נהפכת לגוף חי. מעשה המצווה זה מעשה המצווה. בזה אתה מושך חיות אלוקית שקשורה עם עצם מעשה המצווה. אבל החיות והכוונה והשמחה שבמצווה גורמת שיהיה פה נשמה למצווה. שהמעשה עצמו יהיה מעשה חי, עלה בדיקמייסה, מעשה שכולו חי. כתוב שאצל הבעל שם טוב, הציציות שלו היו מתנוענעים בכוח הכוונות שלו, בלי שהוא היה מכוון. המקום שהוא היה, הציציות היו מתנוענעים מעצמם, בלי להתנוענע, לא שהוא איזיסטו, איזיסטו. זאת אומרת, קיום המצווה שהוא קיים בכזה חיות, פעל שגם הגשמי היה בכזה איתו. עבירות של קרח היו... דולקים אצלו בסמדרש. כן. העיזים, כתוב שהעיזים ראו את הבעל שם טוב בשדה. הם נעמדו בדומיה. הם נעמדו על הרגליים, על הרגליים, על הרגליים האחוריות. מרוב ביטול שהם ראו. זאת אומרת, קיום המצוות שלו היה בכזה אופן שהנשמה של המצוות נראתה והייתה מוחשית לו ולסובבים, שזה גרם אצלם עניין של ביטול וחיבור. טוב, זה בדרגת הבעל שם טוב. אבל כל פנים, כל אחד מאיתנו נשמת המצווה הופכת את הכוונה האלוקית למשהו הרבה יותר עמוק. בואו נתרגם את זה קצת יותר פשוט. המלך רוצה לבוא אליך לבית לביקור. הוא אומר לך מהם התנאים שהוא מגיע. אם יש בבית חדר בשבילו, אם יש שם שולחן ומנורה ומיטה ומקרר וכו' וכו'. ברגע שאתה מגיש את התנאים, אתה ממלא את השאלון והכל כתוב וי וי וי, המלך מגיע. גם חדר וגם מזכירה וגם טלפון וגם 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 הכל נמצא.
הוא מגיע. אבל הוא מגיע כי אתה עמדת בתנאים. אבל ברגע שהוא מגיע לתוך הבית והוא מרגיש שהבית מובזר עם אנשים שרוצים שהוא יבוא לבית ושמחים שהוא יבוא לבית ומתחברים איתו לא רק בגלל התקנון, אלא פשוט הם רוצים את זה כי יש להם כזה כוונה וכזה תשוקה וכזה צמאון שהמלך יבוא לבית, אז המלך מגיע באופן אחר לגמרי. תשאל מה פירוש מגיע באופן אחר לגמרי, זה הרי אותו מלך, ואני הוויה לא שיניתי. מה זה הוא מגיע? אותו מלך מגיע. אותו מלך מגיע עם חיוכים אחרים לגמרי, ועם הרגשה אחרת לגמרי. והתאווה של הקדוש ברוך הוא זה לבוא לעולם מחוייך ושמח. זה תלוי בעבודה שלנו, וזה נשמת הדברים של הדברים. אתה צודק שעצם העשייה מביאה אותו, אבל הרצון האלוקי להגיע באופן מואר, והעניין הזה שהעולם יהיה מואר, זה תלוי בכוונת המצווה, וזה משהו אישי לכל אחד ואחד באיזה אופן. זה גם ההתחברות שלך באופן אחר לגמרי. כשאתה מתחבר, אז המלך מאיר אצלך. הזוהר הקדוש כותב שברגע שאדם נמצא בפנים שמחים, פנים שמחות, לכל כולו, אז הוא מביא את הקדוש ברוך הוא שיגיע לעולם באופן של שמחה. חס ושלום, אם האדם נמצא בפנים של מקובצות, הוא תחת השפעה של איומים רוחניים בדרכי עבודת השם שמכניסים את האדם לחרדות, אז הוא עומד מאוים, אז הוא ממשיך את המלך, אבל המלך מגיע עם פנים מקובצות. כשהמלך מגיע עם פנים מקובצות זה לא נעים, וזה גם קצת מסוכן. כי מתי שהוא מגיע בשמחה, אז שמחה ממתקת דינים. מתי שהמשכת אותו לעולם עם פנים מאוימות, אתה גורם שיש שעת דינים בעולם. כי אתה משכת אותו בכזה אופן. כי הכוונה שלך הייתה כוונה אחרת לגמרי. כתוב מהמגיד ממזריץ' שהקדוש ברוך הוא מראה פנים של נער או זקן לפי איך שאתה נעמד. זאת אומרת, כל מה שאדם עושה נחקק למעלה. ואם אדם עושה את הדברים כמו נער, אז השם גם נראה כנער. אתה שואל, איך הקדוש ברוך הוא נראה? אתה יודע איך הוא נראה? בדיוק איך שעכשיו אתה נראה. מה פרוש איך הוא נראה? שימו לב, שימו לב. איך הוא נראה? איך הוא נראה זה לא איך הוא. איך הוא נראה? איך רואים אותו? כן. איך הוא, רגע, איך הוא, הוא אני הוויה לא שיניתי, אבל איך הוא נראה אליך, איך אתה מרגיש אותו, איך הוא נהיה מוחשי אצלך, איך החיבור שלו איתך כרגע, זה תלוי בכוונתך, איך הוא נראה. בחסידס כתוב מקבולה, כמים הפנים על הפנים, כלב האדם על האדם. בפירוש הפשוט, כשאדם מסתכל במים, הוא רואה את התמונה שלו. בחסידות כתוב שאומרים כמים הפנים על הפנים כלב האדם על האדם, מתכוונים לאדם העליון. לא רק שאתה מסתכל למישהו, אתה מחייך לו, מחזיר לך חיוך. יש ציור של האדם העליון. ומה הציור של האדם העליון? שימו לב. הציור של האדם העליון זה כמים צלולים. מה התמונה שיש במים צלולים? מים צלולים. צלול, שקוף, לא רואים כלום, שקוף. רואים מעבר לעבר בתוך המים. מה גורם שבמים יהיה צורות שונות? איך שאתה מסתכל בתוך המים, כשאתה זורק דבר לתוך המים. אפילו שאתה מסתכל לתוך המים, כבר ניכר במים צורה אחרת. כזו צורה, כזו צורה, כזו צורה. כמים הפנים על הפנים, הקדוש ברוך אומר, אני פשוט בתכלית הפשיטות. ואני נשאר פשוט בתכלית הפשיטות. כי גם מתי שאדם מסתכל במים, שימו לב, המים הרי נשארים שקופים וצלולים אותו דבר. אלא דמות מראה האדם בפנים מסוימות נראה בתוך המים. בעצם המים נשארים כל הזמן אותו דבר. אבל מה נראה מהמים, מאיך הם נראים? הם נראים כפי שהאדם מראה פנים בתוך המים. ואני נשאל, הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא פשוט בתכלית הפשיטות. לא יוגדר בשום גדר, שם הוויה, אוי אוי וביא כאחון. אין שם ציור, אני הוויה לא שיניתי. אבל האופן ההשפעה ואופן החיבור, מה אתה מרגיש ממנו, זה תלוי במה שאתה עושה. אז ברגע שהדברים אצלך נעשים בכוונה ובשמחת הלב ובמאור פנים, אז ההשפעה מתקבלת ממנו אליך ובסביבתך, זה תלוי בכוונתך. זו נקודה מאוד חשובה, נזכור את זה כל הזמן. אני הוויה לא שיניתי. אבל אני הוויה לא שיניסי מתחבר לכל אחד לפי מייסי אני נקרו.
מה זה לפי מעשי אני נקרא? המעשים שלך מציירים אותי באופן שאתה תקבל כזה מעשים. מה אני? האנרגיה האינסופית שאין לה שום תואר, שום ציור. מה אתה תקבל ואיך זה ייראה, זה תלוי בציור שלך, במעשים שלך. פה עומד כבון הסלף, כבון, זה השם צילחו. שאויו הרב הצדיק מברדיצ'ב חוזר לעיתים תרופות בשם הבעל שם טוב. השם צילחו, מה זה השם צילחו? ההשפעה היא צל שלך. הוא לא ההשפעה שלך. אבל הוא נחקק, המעשים שלך והדיבורים שלך והמחשבות שלך נחקקים באופן שאתה תראה את הדברים באופן כזה. יש אחד שהקדוש ברוך הוא אצלו כל הזמן מחייך. כל הזמן הוא מרגיש. יש אחד שהקדוש ברוך הוא עומד עליו עם נו נו נו. זה הכל תלוי מי הוא. כל אחד מספר על הקדוש ברוך הוא אחר. יש הקדוש ברוך הוא בנוסח כזה ובנוסח כזה. בעצם שאני אגיד שהוא ממשיך אור מסוים. הוא ממשיך אור מסוים. כשלומדים תניא וחסידות, אז יש את הקדוש ברוך הוא בנוסח חב"ד. הקדוש ברוך הוא בנוסח חב"ד זה משהו אחר לגמרי. זה נוסח חדש. נוסח חדש. זה נוסח שהקדוש ברוך הוא תמיד מחייך, תמיד הוא מכיל, תמיד הוא רוצה להשפיע, אבל שזה צריך להיות חבדני, כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה בנוסח חב"ד. מה זה חבדני? שהוא חושב על הקדוש ברוך הוא טוב. הוא חושב על הבריאה שזה טוב. אתה ככה חושב עליי? אז יש לי נוסח, אני אראה לך מי אני. ואם אתה חושב אחרת, אז יש לך נוסח אחר. והנוסח הזה זה נפקא מינה בהמון דברים. יש נוסח שהקדוש ברוך הוא נמצא ביום כיפור ובראש השנה. הוא נמצא רק מתי שלומדים תורה. דין. יש נוסח שהקדוש ברוך הוא נמצא גם במטבח. גם במטבח הוא נמצא. וגם כשאתה במטבח הוא מחייך אליך. אז זה נוסח אחר בקדוש ברוך הוא. זה נוסחה אחרת לחלוטין. יש נוסח, הקדוש ברוך הוא נמצא בכוללים, בישיבות, איפה שלומדים תורה יומם ולילה. אבל איפה שלא עושים את זה, הוא לא נמצא. בסדר, זה סוג הקדוש ברוך הוא אחד. אתה החלטת שהוא נמצא ככה, אז ככה הוא נמצא. אבל יש את הקדוש ברוך הוא באופן אחר, וזה נוגע בהמון פרטים. הנקודה הזאת, הקדוש ברוך הוא בנוסח חב"ד, אנחנו שבו נוסח חב"ד, הכוונה לומר, פנימי יש העניין עד הסוף. אז אין עוד מלבדו בכל מקום, בכל זמן, בכל שעה. הוא נמצא איתך בכל... הוא נמצא איתך אפילו מתי שאתה נופל, ואפילו מתי שאתה חוטא, הוא גם נמצא איתך. גם אז הוא נמצא איתך. יש מקומות שאומר, הקדוש ברוך הוא, אתה חוטא, הקדוש ברוך הוא בורח ממך, הוא לא רוצה להיות איתך. בחב"ד זה מתבהר בחב"ד. כן, אני רוצה להגיד, הנוסח חב"ד, הכוונה לומר, ההבנה עמוקה באחדות השם, ההבנה עמוקה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אז הנוסח בהתקשרות שלך שונה לגמרי. ההסתכלות שלך שונה לחלוטין. אנשים לפעמים שואלים שאלות, כי יש להם נוסח אחר. מה? הוא זועם. הוא זועם? הוא זועם? אני מאמין שאבא שרואה שבן חוטא, הוא סוגר את העיניים, לא רוצה לראות את זה. כאילו לא ראיתי בזה. הוא לא הולך להסתכל, הוא לא הולך להיות איתו אז. מתי שאבא סוגר את העיניים? תקשיב מה שאתה אומר. מתי שאבא סוגר את העיניים, הוא סוגר כי הוא קשור איתך. זאת אומרת, כשאתה הולך ברחוב ומישהו זורק לך איזו מילה לא לעניין, ואתה ממשיך הלאה, אתה לא שומע או לא שמעת אותו, זאת אומרת שפלוני לא נמצא אצלך בכלל בעולם. אבל אם פלוני שאמר לך משהו, בן שלך צעק, אתה אומר, אני לא רוצה לשמוע, אני לא רוצה לשמוע, אתה מפריע, אני לא רוצה לשמוע, זאת אומרת שאתה אומר, אתה כל כך יקר לי וכל כך קרוב אליי, שמה שאמרת כל כך נגע לי בנקודת הלב, שאני לא יכול לשמוע את הדברים. אני לא יכול לשמוע מספר עד כמה אני אוהב אותך. כי אם אני לא יכול לשמוע במובן, אתה לא נמצא, אתה לא מזיז לי, לא יודע מה אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אני שומע ולא שומע, זה לא עובר לי בכלל באוזניים. אני לא סוגר את האוזניים, ואני לא נופל מהכיסא, כי מה שאמרת ומה שלא אמרת לא מזיז לי בכלל. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אבל אם אני אומר לך, תשמע, אני לא יכול לשמוע מה שאתה אומר, לא יכול לשמוע. מישהו אוהב שלך, אומר לך, לא רוצה לפגוש אותך. אני לא מוכן לשמוע את זה, לא מוכן לשמוע את זה. אני לא רוצה לפגוש, אני לא מוכן לשמוע את זה, לא מוכן. אתה תפגוש אותי ואנחנו ניפגש. לא מוכן. הוא אומר לך, לא מוכן לשמוע את זה. רק מלמד כמה הוא יקר לך. אני לא מוכן לשמוע, מספר עד כמה אתה נוגע ועד כמה אתה חקוק בעצם. נכון שכרגע, הוא אומר לך, תעזוב אותי. אבל תעזוב אותי, מספר עד כמה זה נוגע. כי אם אתה כן ולא, הן ולאו שווים בעינו. אז שאתה מזיז לו ואתה נויקב, אתה עושה חור, מכיוון שאני לא יכול בלעדך, אתה עושה לי חורים. אני אומר לך, לא יכול, אתה עושה לי חורים, צריך לתקן את זה. האמירה שאתה עושה לי חורים, אני לא יכול עם זה, זה מספר עד כמה אני אוהב אותך, עד כמה אנחנו קשורים זה בזה.
ברובד היותר גבוה גם חורים אתה לא עושה. כי ברובד הגבוה, הרי בן שמתחצף לאבא וזה, הוא לא מצליח לגרום שאבא יגיד, אתה לא בן שלי. יכול להגיד, אתה לא מתנהג כראוי לבן. אבל הוא לא יכול להגיד, אתה לא בן שלי. הוא לא יכול להגיד דבר כזה. הוא אומר, מכיוון שאתה בן שלי, ההתנהגות שלך כל כך מפריעה. הרי גם אם הוא יגיד שאתה לא בן, זה רק אמירה. זה אמירה רק כדי לזעזע אותך, להבין כמה אתה כן בן. אז הוא אומר, אתה לא יכול להתנהג ככה, אתה כרגע לא, אתה לא רואים שאתה בן שלי. אבל למה הוא אומר לך? זה מכיוון שאתה כן בן, ואתה כן חכו. עם רוחץ השם צועד בנות ציון. מה זה עם רוחץ השם צועד בנות ציון? זאת אומרת שהצועה שלך מלכלך אותו. שמעת? הצועה שלך מלכלך אותו. עם רוחץ השם צועד בנות ציון. מדוע עודו עם ללבושך או בגודך או כדרך בגז? שואלים את הקדוש ברוך הוא, יבוא לגאולה. זה יגיעו, יגיע מי? פורו דורכתי, אני דרכתי, הלכתי, התעסקתי עם עם ישראל. ובואי מבעדוי. אז הוא בא בחגור, כמו שבת בזמיר, אז של שבת אומרים. מכיוון שהוא מגיע, הוא יכול להגיד, שמה, אני מסתובב בעולם הזה, אני נוגע ולא נוגע, אף אחד לא לכלך אותי, נשארתי לבן לחלוטין, זה לא מזיז לי מה שעשיתם לכאן ולכאן, אני מרחף מלמעלה. לא, אני לא מרחף, אני איתכם, אמו אלוהי בצורו. קלני, בזמן שעודו מצטער, קלני מזרועי, קלני השכין למים מרס. אז זה נוגע. אז הפוך, הנקודה הזאת מראה כמה שנוגע למעלה, הנקודה שהאדם מה שהוא עושה זה נוגע. אבל כמובן, כל דבר צריך לפרש, זה נכון. זאת אומרת, זה שאתה עושה דבר בלתי רצוי וזה נוגע למעלה, זה מראה את הקשר. לכן אני לא רוצה לעשות את זה. כשאני מבין כמה זה נוגע לאבא, אז אני נזכר וזה נחקק אצלו למיילו, אז אני אומר, הוא צריך להתרחץ מהשטויות שלי. כלומר, אני צריך להתרחץ מזה, כי זה נוגע לי. אתה מכתים אותי, כי אתה קרוב אליי. אתה מכתים אותי, זה נוגע לי בעצמי. אבל הנקודה הזאת, הנוסח, להסתכל נכון, להסתכל נכון על הקדוש ברוך הוא. החסידות באה לתקן את החשיבה המעוותת על הקדוש ברוך הוא. החשיבה המעוותת, עוד לא גילו, לא הבינו את העומק של העניין נכון. את ההסתכלות היותר פנימית, לראות את הדברים יותר נכון ואמיתיים. ראו את הקדוש ברוך הוא בצורה מסוימת, שדווקא בגילוי זה הוא מתגלה. זה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל עת ובכל זמן, והקשר שלו צריך להתעצם, יש רגעים שלו כדי שיהיה יותר כן. זה לא שאומרים שדבר בלתי רצוי נהפך לדבר רצוי, חס ושלום. אבל להכיר את הדברים, למה אנשים מקילים בהרבה דברים? כי הקדוש ברוך הוא לא חודר בכל הפרטים. למה אדם לפעמים מאבד את האמונה והביטחון, חס ושלום? כיוון שבאותו רגע הנוסח של הקדוש ברוך הוא, שהוא ממלא את הכל וחי עם הכל, באותו רגע הוא שכח מזה. הקדוש ברוך הוא נמצא רק מתי שצריך לתת עונש למישהו. הרי זה מה שאמרו מות העולם, רומן כל גוי משאר. הקדוש ברוך הוא מתערב רק בדברים בומבסטים. וביום יום, בשעה כולי או בדבור שאני מברך, מה זה נוגע לו? באמת, זה נוגע לו. יום כיפור נוגע לו. אבל שהכל, מי שאומר ככה, אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא מוגבל. יום כיפור נוגע לו, ושהכל נהיה בדברו לא נוגע לו. אז הקדוש ברוך הוא באיזה גודל? בגודל של יום כיפור. הוא לא בגודל של יום כיפור. אין לו גודל. ומכיוון שאין לו גודל, אז טיפת מים זה התחברות עם האינסוף, כמו יום כיפור. כמו יום כיפור. היה פעם איזה סיפור חסיד באיזה בית כנסת, אני חושב של קוצק, איזה חסיד קוצק. היה פעם איזה, הגיע איזה יהודי, ליום כיפור או לימים נוראים, אני לא זוכר, והוא ראה שיש עבודת השם, אבל הוא לא ראה התפעלות עצומה, לא ראה את הזה. הוא שאל שם אחד מהחסידים, אני לא מבין, אצלכם, הסר הזה מתשוב, מה קורה? זאת אומרת, אצלנו גם באמצע תה וזה כמו אותו הקדוש ברוך הוא של יום כיפור. האטו ידי הרוז האילום, והאטו יבדל טוען לשמרו איש, זה אותו אטו חוין לא דמדז שנפגשים איתו כל יום. זה אותו אטו. אותו אתה, זה נמצא אותו דבר, זה החיבור אותו חיבור. יש זמנים שאדם יותר קל לראות את הדברים בהתגלות העניין. אינון, מה רצית לשאול? מה רצית לומר? אפשר גם לומר. למה שאני אקביל אבל את עצם המחזה שאני כביכול מושפע ממנו? למה שאני אקביל את עצמי בעצם המראה שאני רואה אותו? למה לא יכול עכשיו להיות כביכול ורסטילי, או לראות אותו בכל מיני אופנים שונים בהתאם לחוויה שאני עובר. הרי כל חוויה יש השפעה שונה שאני רוצה לקבל או לראות. ובכלל, למה אני רוצה לשמוע אותו במקום הזה של בגדר של אינסוף. אם אני עכשיו מגביל אותו להשפעה הזאת, הוא נהיה משהו, בשביל לפחות משהו מוגבל. השם ברא את האדם באופן כזה שיש לו מצבי רוח שונים.
והתובנות שלו והרגשות שלו משתנים מרגע לרגע ומשעה לשעה. אם האדם היה יכול להיות בתנועה של תמימות ופשטות, כביכול אין לי שכל ואין לי רגש, אני כרגע מתנהג בתמימות ובפשטות כל הזמן, אם היה אפשרות כזאת, אז האדם תמיד היה מתחבר עם הנקודה האינסופית שהיא פשוטה. מכיוון שהשם ברא כל אדם עם תובנות ורגשות, אצל אדם אחד זה יותר מפותח, פחות מפותח, אבל תמיד ישנם שינויים בהמשך למה שלמדתי והבנתי וחוויתי, על כוכך שבזה הוא מצייר את ההנהגה האלוקית איתו. הוא לא גורם שינוי באין סוף שהוא פשוט בתכלית הפשיטות. בחוויה שלו עם הקדוש ברוך הוא מרגיש עכשיו ככה ואחרת. אתה צודק שברגע שאדם נעמד בתמימות ובפשטות, הוא אומר, אני הולך איתו בפשטות, בתמימות, גם מה שאני לומד, גם מה שאני מרגיש, זה הכל בתמימות ובפשטות, אז הוא יותר מתחבר לנקודה הפשוטה. אבל הרצון האלוקי שאותו נקודה הפשוטה תאיר בשנויי המזג אוויר של כל אחד מאיתנו. ואי אפשר להיות באותו נקודה פשוטה ללא שינויי מזג אוויר. ולמה? כי הנשמה מלובשת בגוף, שלגוף יש שכל ורגש. וכמו שהקדוש ברוך הוא גילה את עצמו באמצעות העשר ספירות, למרות שהוא פשוט מהעשר ספירות, אז גם אצל כל אחד מאיתנו התגלות הנשמה הפשוטה צריכה להאיר במרקם בשינויים שיש אצל האדם מיום ליום ומרגע לרגע. הנקודה היא שהנקודה הפשוטה שאתה מדבר עליה צריכה להאיר בכל אותם שינויי זמנים. זאת אומרת שהנקודה העצמית תאיר בכל השינויים מה שאני מבין ואני מרגיש. אבל אין מה לעשות, שבת זה לא יום ראשון. ויום שאני הצלחתי להתפלל יותר או להתחבר או להיות יותר מורם, יותר קל לי להתחבר להוויה האלוקית, אני יותר מרגיש אותה בתובנות שלי. אז היא יותר קל לי. אבל הנקודה הנכונה, כמו שאתה אומר, להתחבר לנקודה העצמית שתאיר בכל השינויים. אתה מבין? שיש משהו? כן. ואיך אני יכול לנטרל את ההשפעות באמת של מצבי הרוח, של ההתנהגויות, של החוויות השונות שאתה רואה בחיים? נטרל לחלוטין את ההשפעות על עצם המהות שאתה מקבל, או ההשפעה שאתה מקבל. אחד העיצות זה לבוא לשיר קניה ביום שישי פה. ואחד העיצות, אתה טוב. אני יכול לסייע. זה יכול לעזור, להתחבר יותר לנקודה ושהנקודה תאיר. מה אתה שואל? איך להיות בעולם שכל כולו מלא שינויים, כל כולו. שינויים של הסביבה שמקבלת אותך, שינויים של ההצלחות האישיות שלך, שינויים של מזג אוויר כפשוטם של דברים, שינויים של מצבים פוליטיים. אתה צריך להיות כל הזמן מחובר עם נקודה כזו שלמעלה מכל השינויים. אם אתה נמצא בנקודה, אז הנקודה מהירה בכל השינויים. אבל אם אין לך את הנקודה הזאת, אז השינויים מערערים אותך. אבל אם אתה נמצא, משנים, מקבילים, מסתירים, מורידים, משפילים אותך. אבל אם אתה נמצא בנקודה שאתה מנווט את הדברים, אז ברגע שהנקודה הזאת היא של האמונה והביטחון והידיעת השם, אמונה בהשם שמתגלת, והביטחון בהשם שבא כתוצאה מידיעה והכרה, שהנקודה הזאת היא עומדת חזק אצל האדם, אז השינויים מתחברים לנקודה. זה נקרא בלשון הזו, נקודה בהיכלה. יש הרבה היכלות, אבל צריך לשמור על הנקודה. ואז הנקודה נותנת את הצבעים בהיכלות, ולא שההיכלות מעלימים על הנקודה. אני מדבר גם על היכלות חיוביים, של מעשים טובים שאנשים עושים. אבל הרבה פעמים זה מעלים על הנקודה הפנימית, מה זה האדם בעצמו, מה הוא באמת צריך לעשות. וכל שכן, אם זה היכלות שקשורים עם מקומות אחרים לחלוטין, בוודאי. אז לכן כמה שאדם יותר מחזק את הנקודה, הנקודה הזאת היא העוצמתית שמאירה את הכל. אז יש לה כל מקום, אתה מנווט נכון לפי הנקודה הזאת. אתה שומע משהו, אתה מנווט את זה לפי הנקודה שאתה חי איתה. מה הנקודה שאתה חי איתה? אין לנו לבד. אם אתה חי עם אין לנו לבד, וזה מה שמאיר לך, אז כל הדברים צריכים להיות מוארים, אותו נקודה. כשאתה מתייחס לדבר מסוים, אתה צריך לשאול את עצמך, התייחסתי לפי הסביבה או לפי הנקודה הפנימית? מה זה קשור עם שיעור תניה? כי תניה וחסידות באה לתת לאדם את הכלים שהנקודה הפנימית והעצמית שלו, שלא ניתנת לידי עירור, תהיה יותר מוארת ומופלת ודומיננטית. אז כמה שהיא יותר מוארת ומופלת ויותר מוחשית, אז אתה מנווט את ההיכל, וההיכל לא משתלט על הנקודה. ראיתי בספר, מאור עיניים, פרקת השבוע, והיה אל אברהם. זאת אומרת שאברהם עמד בעשרה ניסיונות. הוא אומר, אברהם בעשרה ניסיונות היה אור, חוכמה היה אור. הוא אומר, כשאדם מתמודד עם ניסיון, הוא נטול אור. חסר לו את האור בשביל להתמודד באותו רגע. זה בעצם הניסיון שקדוש ברוך הוא עושה לו, הוא לוקח לו את האור.
איך הוא יכול לחזק את עצמו על ידי שבזמנים שהוא לא תחת ניסיון, הוא יגביר את הרוב דנית בצורה כל כך חזקה, שכשיגיע לזה ניסיון, יהיה לו הרבה יותר קל לגמור את זה. בדיוק, גל, אתה מסכים עם זה? לגמרי. כמה שאתה יותר בונה את המבצר טוב, גם ההתקפות... המבצר הפנימי... גם ההתקפות לא משפיעות עליך. לא רק שההתקפות לא משפיעים עליך, אתה מחזק... מחזק אותך ואתה מנווט את ההתקפות לטובה ולברכה. אתה מנווט את הדברים בצורה נכונה. כי בעצם, בעומק יותר, כל ההתקפות והניווטים באים כדי להעצים את הנקודה יותר. אז בעצם הם באים הרי לעזור לאדם. רק זה נראה באופן כזה. אבל בעצם זה מקים, אדם מצליח לעבור את ההתקפה נכון, אז הוא גורם שההתקפה תעצים את הנקודה הפנימית יותר. וההתקפות זה מתחיל מארוחת בוקר שינה. זה התקפה אחת. יש עוד הרבה סוגי התקפות, זה התקפה קלה וכבדה. ההתקפה הראשונה, מתחילת היום, ארוחת בוקר טובה, זה התקפה הראשונה. למדתי חסידות, התפללתי, ופתאום אני רואה שארוחת בוקר הורידה אותי, ואני פתאום מרגיש את הבטן, מרגיש את זה, מרגיש את זה, פתאום אני... מרגיש את העולם הזה, אז אני צריך למצוא איך אני מזה מתגבר או איך אני שולט בזה, זה יהיה כמו שצריך, וזה עבודה יומיומית. מישהו אמר לי איזה משפט היום, והוריד אותי. אמר לי איזה משפט, אני לא התכוננתי לזה, אמר לי מי אתה, אמר לי מי אתה, אתה לא קובע פה בכלל. אמרנו, אמר לי איזה משפט. המשפט הזה כבר עירר לי את הזה. איך אני מהנקודה הזאת, עד הרבה מתעצם. בוא נראה בפנים. אז גם בגוף החומרי, אפילו אבנים ואפר, יש בו עומק חיות, שלא יחזור להיות עין ואפס כשהיה. אף על פי כן, אין ערך ודמיון כלל בין בחינת אור וחיות המאיר בגוף, לגבי בחינת אור וחיות המאיר בנשמה שהיא נפש כל חי. כל אחד מבין שלמרות שהקדוש ברוך הוא מאיר גם את הנשמה וגם את הגוף, אינו דומה לחלוטין החיות שהשם מאיר את הנשמה, לחיות שהשם מאיר את הגוף. בשניהם יש אור וחיות אלוקית. אבל זה לא דומה לחלוטין. מה ההבדל? שימו לב, פה צריכים להגיד הקדמה, משפט, כדי להבין את הדברים. בחסידות, ובכלל בתורת הסוד, מצינו שתי לשונות שנראים דומים, אבל הם שונים. אומרים בממרי חסידות, אומרים אסתר, העלם, לשון אחת, או צמצום. צמצום, מונע, מעכב. מה ההבדל בין המילה העלם ואסתר לצמצום? זה משהו שונה לחלוטין. העלם ואסתר, הכוונה לומר ככה. נתתי לך כספת מלאה אבנים טובות ומרגליות. אבל נתתי לך אותה עם קופסה, שהקופסה מספרת שבפנים יש ירקות. אבל אני מספר לך שיש בפנים אבנים טובות ומרגליות, זאת אומרת, אני לא רואה כלום. אני רואה מוסתר לגמרי. פה על הקופסה אצלך. באיזה מצב אתה נמצא? באסתר, לא בצמצום. אני נמצא פשוט באסתר. אני לא רואה מה שיש. מה זה צמצום? צמצום זה משהו אחר לגמרי. צמצום, שלקחתי משהו בעל ערך רב ודיללתי אותו. דיללתי אותו. בדילול הזה לא הסתרתי. צמצמתי על העניין. לקחתי דבר, אבל דילול, דיללתי, דיללתי. דילולים שאדם מדלל דבר, הוא לא מעביר את הדבר כמו שהוא. מה המעלה בדילול ביחס לאסתר? שאתה מדלל דבר, מה שקיבלתי בסוף היה רק 20%, אבל ה-20% לפחות הרגשתי את ה-20%. כי אחרי הדילול היה פה משהו שקיבלתי. אני יודע שזה מדולל, אבל משהו היה לי. מה החיסרון? שקיבלתי רק 20%. מה זה באסתר? באסתר נתנו לי את כל ה-100%, אבל לפועל אני לא רואה כלום. עכשיו, עולם הזה זה כזה עולם שיש בו גם הסתר וגם צמצום. עולם הזה בכלל, כעולם, השם הוריד מסך. יש מסך. יש מסך. בעולם הזה יש מסך מוחלט על מה שקורה בעולמות עליונים. לא רואים. לא רואים כלום. בסך, הוריד את המסך. עכשיו, אתה נמצא בתוך עולם שכל מצווה שאתה עושה, אתה ממשיך את הקדוש ברוך הוא, אבל העולם הזה זה עולם עם מסך. זה עולם שיש בו הסתר. בתוך העולם הזה עצמו, הקדוש ברוך הוא גם נתן איזה אור מסוים שיעיר בתוך העולם, והאור הזה מדולל לפי כל אחד, לפי המקום שהוא נמצא. כלומר, יש נקודה מסוימת בעולם שהעולם הוא עולם של אסתר. אוי, למה זה? עולם העשייה. עולם העשייה זה עולם שמה השם שלו? אסתר. עולם שהקדוש ברוך הוא אמר, אני מוריד מסך שלם על העולם. עליי. מצד שני, העולם חייב לחיות, אז אני שם גם אנרגיה בעולם. האנרגיה שבעולם
תלוי, בדומם אני מדלל את זה מאוד מאוד, שהדומם יושב ושותק. מאיפה הקדוש ברוך הוא נמצא בדומם? דורכים עליו, עושים ממנו עבודה זרה, חס ושלום. שותק! הקדוש ברוך הוא, את האור האלוקי המועט, דילל אותו שבכלל, גם רואים אותו כדומם, הוא שותק בכלל. בצומח אין כזה דילול. פרחים, סוגי פרחים שונים, מתרבה, צומח. יש שם פחות דילול מהדומם, אבל עדיין מדולל. גם באבנים יש אבנים טובות ומרגליות, ואבנים פשוטות יותר, אבל המחנה המשותף שבאבנים אתה אומר מה, לא רואה כלום באבן. בצמחים אתה אומר, אתה לא רואה, הוא נפתח, הוא מחייך, הוא מהיר, הוא כאילו צמחים עוזרים לרפואה הזאת, לרפואה הזאת. אני רואה שיש פה עולם שלם, עולם הצמחים זה עולם שלם, הרבה יותר מעולם הדומם. אני רואה בזה כבר אור מסוים. בעלי חיים, על אחת כמה וכמה. אנשים, על אחת כמה וכמה. אתה יודע מה המחנה המשותף בין הדומם לצומח חיים מדבר? שכולם נמצאים בעולם שיש בו אסתר. את הקדוש ברוך הוא איכשהו, אף אחד לא רואה. סוגי החיות שמאירים בכל פרט ופרט, בזה יש צמצום. אז עולם הזה יש לו אסתר וצמצום. מה הרב רוצה לגעת פה? אני אומר קודם את ההקדמה, יהיה יותר קל להבין. דיברנו מצווה עם כוונה. אם אתה מדבר מצד הקדוש ברוך הוא שנמצא, אתה מקיים מצווה, הקדוש ברוך הוא נמצא. אתה יודע מה יעזור הכוונה של המצוות? שאת האור שנמצא בעולם ואתה יכול להתחבר אליו, ברגע שאתה תכוון במצווה ותזכר את עצמך, אז את האור האלוקי המצומצם שנמצא כן במצווה, בתוך המקום המכוסה, בדילול של האור, כל כוונה במצווה וכל עבודה עם האדם, עם המידות שלו, ועם זיכוך החומר של האדם, את האור שבמצווה הוא יותר ירגיש. כמו שדומם מרגיש פחות מהצומח, והצומח מרגיש יותר, והחי מרגיש יותר, אז ככה אדם ירגיש יותר. לענייננו, כוונת המצווה שנקראת כנשמה למצווה, הכוונה לומר, כמה שתכוון ותהיה יותר מרוכז במצווה, תעשה את ההכנה הראויה לקיים את המצווה יותר באופן פנימי מבחינתך, אתה תרגיש את נשמת העניין. אתה צודק שבאופן כללי, נשמה בגוף ומצווה, כולנו נמצאים, מי שנמצא בעולם הזה, ממשה רבנו ועד כל נברא, נמצאים תחת עולם של עולם שהוא אסתר. זה העולם. המציאות של עולם זה אסתר. יש כאן וילון על כל הכותל, אמת. אבל בתוך הכותל עצמו, יש גם חור קטן וחור גדול. ולפתוח את הכותל שהחור יותר יתרחב, ואז אור מסוים שנמצא מאחורי הכותל יאיר אצלך, זה תלוי בכוונת המצווה ובעבודה האישית שלך. עדיין נשאר אסתר. אתה לא תעבור, תהפוך לעולם הזה, שהעולם הזה יהיה עולם, שאתה תפגוש את הקדוש ברוך הוא בעצמו כרגע. כי כל הכוונה של העולם זה להתהווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אז יש פה וילון כללי, מסך שמסתיר על כל המציאות של העולם. אבל בצמצום יש פה עניין של הבדל. סוגריים, בתורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא צמצם את הרצון שלו, שהוא שם את כל כולו בתוך תורה ומצוות. הוא דחס את עצמו. כשאומרים בתורה ומצוות שיש צמצום, זה צמצום בדרך דחיסה וקיבוץ. על דרך משל, יש לך בגד שהוא מתפשט ואתה מרכז אותו במקום אחד. אז אם אתה גוזר את הבגד, זה צמצום שדיברנו לפני זה. אתה נותן חלק, אבל אם אני לוקח את כל הבגד ומקפל אותו כמציאות אחת, נתת לך את הכל בתוך מציאות אחת. יהודי מקיים מצווה, יש לו את כל הבגד מקופל במקום אחד. כי כל מצווה זה הרצון העצמי של הקדוש ברוך הוא. אז זה בעצם. אנחנו מדברים כרגע על הגילוי של הדבר ועל ההרגשה של האדם. לסיכום, יכול להיות וייתכן, וככה זה בדרך כלל, שכל דברי העולם הזה, האסתר שבהם שווה. אבל מידת הצמצום בין דבר לחברו, יש הבדלים מן הקצה לקצה. זאת אומרת, האדם הזה חי בו אלו מה זה, הוא חי תחת האסתר, יש לו פחות צמצום, מאיר אצלו יותר אלוקות, נרגש אצלו יותר אלוקות, הוא חי יותר בכוונת הדברים. זאת אומרת, הוא לא בעולם הזה, הוא לא רואה אלוקות, הוא חי בו אלו מה זה, הוא חי מאחורי המסך, הוא לא חי לפני הפרגוד, הוא חי אחרי הפרגוד, אחרי המציאות של העולם הזה, והוא רואה את העולם הזה. אבל מכיוון שהוא עובד יותר עבודה פנימית, אז מידת הצמצום שלו שווה. וגם בחלוקה הכללית של אלו מה זה, קדוש ברוך הוא, רק נקרא שלוש שורות בפנים, לראות איזה לשון של אדמו"ר הזקן. ואף שבשניהם אור אחד שווה, בחינת אסתר פנים ולבשים שווים, שהאור מסתתר ומתעלם ומתלבש בו, מה זה בשניהם?
על מה הולך שניהם? גם על הנשמה וגם על הגוף. גם נשמה של אדם בעולם הזה שנמצא, וגם הגוף, מבחינת האסתר הרוע אלוקי, יש אור אחד שווה, שניהם נמצאים במקום שיש אסתר. לעניין זה אין שום הבדל בין הנשמה לגוף, כי שניהם נמצאים במקום אחד, אחרי הצמצום, אחרי המסך. גם הנשמה נמצאת בעולם הזה שיש בו אסתר. הנשמה גם רואה את האסתר, כי שניהם הם מעולם הזה, שבכללותו מסתתר בשווה האור והחיות של רוח פיו יתברך, כי בשום דבר שבעולם לא ניכר בגלוי שהחיות שלו מאלוקות, אתה רואה יהודי צדיק, אתה רואה שהחיות שלו אלוקית, אתה לא רואה את זה בגלוי, אתה מבין, אתה מכיר, אתה מרגיש, אבל זה לא ניכר בגלוי, מה נרגש באופן טבעי? אני רואה כאן מציאות של בן אדם. נכון שאדם הוא לא בעל חי, אבל לא ניכר באופן גלוי שיש לאדם קשר עם אלוקות יותר מאשר בעל חי. זה לא דבר, מצד עצם הישירה שלו, שמעתי מהרבה, תיקח אצבע ויד של בן אדם יהודי שעשה כל המצווס כולו, ותיקח יד להבדיל לפרשות גוי, זרימת אדם ביד, הוא טוב מבחינה רפואית, היד היא אותו יד. הזרימה היא אותו זרימה. מה ההבדל? באור ובחיות שיש ביד. זה כבר משהו יותר פנימי. אבל במציאות הגשמית של היד, זה גוף גשמי. לכאורה לא תבדיל. כן, אתה לא תבדיל לכאורה. כי אם אתה מדבר רק על החלק הגשמי של הדברים, בלי הכוונה, בלי הנשמה, בלי הרוחניות, ברגע שאתה מסתכל על היד לא רק כבשר גידים ועצמות, אלא על האור האלוקי שנמצא בתוך הדברים, אז אין ספק שכל מצווה שאדם עושה, אז האור האלוקי זה יד הרבה יותר עדינה, יד הרבה יותר מזוכחת, כי יד שהיא יותר מרכבה לאלוקות. אבל עדיין בחלק הגשמי של הדבר, בשר גידים ועצמות, בלשון של אדמו"ר הזקן בתניא, הגוף שנדמה בחומריותו לגופות אומות העולם הזה. למה? כי בעולם הזה האור האלוקי מסתתר ומתלבש באופן שווה. בבחינת הסתר פנים וירידת המדרגות, בהשתלשלות העולמות ממדרגה למדרגה בצמצויים רבים. העולם הזה העולם אלוקים מסתתר, כי העולם הזה נברא על ידי אסתר פנים, יש סדר השתלשלות. העולם הזה העולם הנמוך ביותר, שבעולם הזה הנבראים לא משיגים ולא מרגישים את האור האלוקי. בעולם היצירה משיגים קצת, בעולם הבריאה יותר. עולם הזה יש אור אלוקי של צמצומים רבים ועצומים, עד שלא מרגישים שום דבר. עד שנתלבש בקליפת נוגה, לאחיות כללות המזה החומרי. העולם הזה נברא על ידי כזה הסתר פנים, שכל הצמצויים עדיין לא הועילו, כדי שיהיה עולם גשמי וחומרי, השם עוד שם עוד קליפה בתוך העולם הזה שתחסה על הפרי. יש קליפה רוחנית. אז אתה נמצא בעולם שאין תחתון למטה ממנו. יש פה הסתר מוחלט. מה, איך רואים את זה? דהיינו כל דברים המותרים והתאורים שבעולם הזה, וממנה ועל ידם מושפעים דברים מטמאים, כי היא בחינה מוצאת כנה. כל הדברים שבעולם הזה, החיים מקליפת נוגה, שקליפת נוגה זה ממוצע לג' קליפות הטמאות. זאת אומרת, קליפת נוגה יש קליפה, יש דברים שהקליפה יותר גסה, אבל קליפת נוגה שולטת על כל עולם הזה. שאין דבר בעולם הזה שאתה מסתכל עליו, אפילו את רוג, מצע. אתה מחזיק מצע, אתה רואה את האור האלוקי? הרי כל מה שעשיתי מצע מקיים מצוות השם. אין לי שום עניין במצע. אז שאתה מחזיק מצע, אתה רואה, אני רואה, לא רואה אור אלוקי לגמרי, שום דבר. העמידה שווה, וכל שכן שאתה לוקח תפוז או תפוח, וכל שכן שאתה לוקח דברים אחרים שהם לגמרי אפילו לא בגדר מצווה, אתה לא רואה שום דבר. בנקודה הזאת האסתר הוא שווה. הצד השני, אף על פי כן, הערה שהיא המשכת החיות אשר השם מאיר ומחיה דרך לבוש זה, אינה שווה בכולן, שימו לב לרשון, מבחינת צמצום והתפשטות. המשכת האור האלוקי שנגנוז בתוך הדברים, האור האלוקי הפשוט שנמצא, זה כבר שונה. וכאן צריך להדגיש נקודה חשובה, שאדם שהוא מזוכח ומואר, הוא יכול לראות את ההבדלים בתוך הדומם צומח חי שבתוך העולם. זה כבר אדם שעובד עם כוונה ועם פנימיות, אז הוא זוכר לראות את ההבדלים בתוך העולם הזה, אומר, זה יותר מזוכח ופחות מזוכח. זה ניכר על ידו הדברים האלו, זה כבר מצד האדם, מצד האסתר שווה. זה הכל הכנה כדי להבין מה קורה עם גבון אז המצווה, שכוונת המצווה, אתה מוריד צמצום מסוים. כל כוונה, פחות צמצום, פחות... הדבר נשאר גשמי. כשאתה מחזיק את התפילין, אדם שמכוון, עדיין התפילין זה דובר גשמי. התפילין לא נהפכים להיות מהות רוחנית, שהוא אוכל את המצה עם מצה גשמית. אבל ההרגשה שלו והקשר שלו מצד הכוונה של המצוות הופכת שהצמצום פחות יתעלם ויראה את האור האלוקי כפי שנראה בעזרת השם בשיעור הבא. אפשר להגיד בעצם שהכוונה זה לבנות את הכלי? כן, לבנות את הכלי באופן מוכן ומוכן שיהיה כלי לדבר. מזוכח. יותר מזוכח. שהכלי יהיה יותר מזוכח ומילא העניין אוכל יכול להעיר בתוכו.
הרב אומנת הולך המסביר בעריכות את החילוקים. מסביר שבכוונה יש כוונה של צומח, של חיים מדבר, איך אדם עובר מכוונה לכוונה, כדי שהאור יהיה יותר נכנס בתוכו, כפי שנראה בהמשך הפרק. יאללה.